אצות הן מקור חשוב לחומרים בעולם תוספי המזון, הרפואה והקוסמטיקה. הן יכולות להיות מזון העתיד שלנו. ישראל היא מעצמת אצות עם יותר מ-15 מפעלים וסטארט-אפים שמבוססים עליהן. אז מה קרה לדונלילה כששמנו אותה במים מזרוקים? האצה מכילה גליצרול בריכוז גבוה, וכששמנו אותה במים מזרוקקים, הם חדרו אליה במהירות ובעוצמה דרך קרומתה ופוצצו אותה. מדוע זה חשוב? על זה נדבר בכיתה.